שלום, כאן אבי מחנות מלך הג'ונגל בקניון עד הלום. והיום רציתי לדבר איתכם על חימום לזוחלים. לזוחלים יש דם קר, ובלי חימום מתאים הם לא יכולים לתפקד, הם לא יכולים לעכל, הם לא יכולים לזוז, הם לא יכולים להתנשל, פשוט לא יכולים לחיות. ולכן חשוב עכשיו שנגמר הקיץ, מתחיל הסתיו ועוד מעט החורף, לדאוג להם לחימום. במיוחד שהימים בימים חם, בלילה קר, זה יכול להיות בעייתי לחיה שלנו. אז אני רוצה להראות לכם מה האופציות ולתת לכם לראות מה האמצעים שעומדים לרשותנו. שני אמצעים מאוד נפוצים, הראשון הוא הקבל והשני הוא הפלטת חימום. היתרון של הקבל שאני יכול לעצב אותו בעצם איך שאני רוצה, בתוך הטרריום, מחוץ לטרריום, אבל החיסרון שלו שלפעמים הוא יכול לשבור את הזכוכית בגלל הפרשי החום והקור, ושאין לי שליטה על הטמפרטורה שלו. מצד שני, יש לי את פלטת החימום, שהיא תבוא מחוץ לטרריום, ולחלק מהפלטות יש דימר, שאני יכול לקבוע את עוצמת החימום, אבל גם פה לפעמים היא יכולה לשבור את הזכוכית, לסדוק אותה. צריך לדעת איך לעשות את זה, איך למקם אותה ואיפה למקם אותה. לפלטות יש כל מיני עוצמות. העוצמות באות לידי ביטוי על ידי הוואט. יש 5 וואט, 7 וואט, 12 וואט, 14 וואט וכן הלאה. אנחנו נבחר את העוצמה שמתאימנו על פי גודל הטרריום, על פי גודל החיה ועל פי הטמפרטורה שהאקווריום נמצא בה, הטרריום נמצא בחדר. עוד אמצעי חימום שיש לנו אלה המנורות. יש לנו מנורה קרמית והיתרון שלה שהיא לא עושה אור אלא רק מפיצה חום, ויש לנו את המנורה האינפרה אדומה, היא מוציאה חום ואור אדום שחלק מהזוחלים, רוב הזוחלים לא רואים ואז הוא לא מפריע להם. אבל לנו בתוך החדר, אם הטרריום נמצא אצלנו בתוך חדר שינה או בסלון וזה, תמיד נראה את האור האדום, אז זה לא מתאים לכל דבר. מה שמאוד חשוב לדעת על המנורות זה שצריך לשים להם כלוב הגנה במידה ושזה איגואנה או נחש או משהו כזה, כי אם הזוחל שלנו ייגע במנורה הוא יקבל קביעה. יש כלובי הגנה יהודיים שניתן לקנות ואז זה מונע את הפציעות האלה. למנורה החיה האידיאלית זה צב או חומת לשון כחולה או חרדון, זה חיות שלא מטפסות הרבה והסיכוי שהם ייגעו במנורה הוא נמוך. לנחש זה פחות טוב, אלא אם כן זה נחש כמו פיתון עצים או בוא האמרלד או בוא האמזון שיושב בחלק העליון של הטרריום ואנחנו נצטרך לחמם אותו, שפלטה לא תעזור לנו, קבל לא יעזור לנו. אני אשתדל לעשות את זה אולי מחוץ לטרריום. לרוב הטרריומים יש מכסה שעליו יש רשת מגולבנת, מברזן מגולבן, שנוכל לשים עליו את המנורה בעזרת בית מנורה יהודי. דבר מאוד חשוב שאפשר להוסיף, דיברנו מקודם על הקבל, שאין לנו שליטה על הטמפרטורה שהוא מגיע, אלה הטרמוסטטים. את הטרמוסטט ניתן לחבר לכל מקור חימום, הוא בעצם יביא את הטמפרטורה שאנחנו רוצים, יביא את המוצר לטמפרטורה שאנחנו רוצים, ויפסיק לעבוד ברגע שהטמפרטורה תגיע לזה, וזה יעזור לנו למנוע חימום יתר. מה זה חימום יתר? יש חיות שטוב להם 30 מעלות, יש חיות שטוב להם 35. זה עוזר לנו להיות מאוד מדויקים ולתת את הסביבה הכי נכונה והכי מדויקת לחיה שלנו. עכשיו, איך אנחנו נדע בכלל מה הטמפרטורה בתוך הכלוב שלנו? יש כל מיני אמצעים, יש מדי חום בתוך הטרריום, יש מדי חום עם חוט. אני הכי אוהב להשתמש במד חום לייזר. אני מפעיל את זה, יש את הנקודה, אני אעיר על המצלמה, יש את הנקודה, המד חום אומר לי מה הטמפרטורה המדויקת, איפה שהנקודה. וככה אם יש לי מספר חיות, אני יכול לעבור מטרריום לטרריום, מנקודה לנקודה, לבדוק מה הטמפרטורה בצד החם, מה הטמפרטורה בצד הקר. וזה הדבר הכי יעיל והכי טוב שיש. אז חברים, חשוב מאוד לדעת מה הטמפרטורה בטרריום שלנו. חשוב מאוד לתת לזוחל שלנו את האופציה לחימום בצד החם ובצד הקר. חשוב לא לחמם יותר מדי ולא קצת מדי. אנחנו פה בקניון עד הלום, חנות מלך הג'ונגל, פה כדי לתת לכם את כל העזרה, כל הייעוץ וכמובן המוצרים הדרושים לכך.